היי לכולם וברוכים הבאים לעוד ולוג, והפעם זה לא סתם ולוג, זה ולוג בת מצווה לילדה מושלמת שקוראים לה אב, שזה בערך השם הכי מיוחד שאני שמעתי בחיי. זה מתחרז עם לב וזה מאוד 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 מקורי, אז אני כבר ממש מתרגשת לפגוש את הילדה, כי יש לי הרגשה שהיא תהיה מיוחדת בדיוק כמו השם שלה. ואנחנו עומדות לחגוג ביחד במסיבת בריחה, שזה מטורף, ולעשות פגישת מוטיבציה אישית ואחר כך הפעלת מוטיבציה קבוצתית, ובעיקר ממש ממש ליהנות ולכייף. תגידו שלום לשירה, אמא המהממת של אב. שלום. את בחרת את השם הכי מקורי בעולם לבת שלך, את מודעת לזה? יש לי ילדה שכשתראי אותה תביני כמה היא מיוחדת, זה בול. אין לי ספק, זה בדיוק מה שאמרתי בפתיח. יאללה, אני מתרגשת, בואי ניכנס. שלום פונץ'. הבאתי לך הפתעה. שלום אב. איזה יפה, מזל טוב. תודה. תעשי שלום לבלוג. שלום. מתרגשת שיש לך בת מצווה? שלום! יארי! וואי וואי, איזה שמות! זה טמפר, פונץ' זה היה, שיצא החוצה, יש שלושה כלבים. שלושה כלבים, טוב רגע, איך עוד פעם, איך קוראים לך? טמפר. טמפר. אוקיי, טמפר, פונץ' ו... אומה. אומה. בסדר, קטן עליי. שלום! אבא שלם. שלום! איך קוראים לך? גילי, נעים מאוד. אתם מתרגשים? מאוד. וואי, בת מצווה? מה קרה? שלום! אני חסרה לרגל. קצת רגל. חמודונת. נבהלת. אוקיי, אנחנו נכנסות לחדר של אב המושלמת. מתרגשת? אימאלה. אני בשוק. אני בשוק. זה נראה כמו פינטרסט. את מודעת לזה? תעשו לה אותה. תעשו לה אותה. מה את אומרת? וכל זה את בחרת? לא, כי זה היה בהפתעה. זה בערך, כן הרציתי את שבחרת, בלכתי את הליקיה, בחרתי חלק מהדברים, אבל כל השאר זה היא צבעה אותו, היא סדרה אותו. את יודעת שהמיטה שלך זה כמו המיטה שלי, נכון? אותה מיטה? ממש יפה, יש לכם טעם טוב. תשקלו הסבה. הבנתי. מושלם. כן? תראי לי. וואו. אם זה היה שיר שאת היית בוחרת, כנראה שזה היה שיר. פסטיגל. נכון מאוד, זה השיר שאני שמעתי בדרך לכאן. שמעתי שיר שאף אחד לא מכיר. מצאתי אותו, לא זכרתי אותו בכלל. של אסף הרץ. ידעת שהיה לו שיר בפסטיגל? גם אני לא. אני אשמיע לכן. היא ספיי פסטיגל או משהו כזה, כאילו לא משהו מהישנים ישנים. היה לו שיר ספיי פסטיגל? אני ראיתי את הפסטיגל הזה מלא פעמים. כן, היה לו. זה הרבה דתי. גם אני לא. איזה קטע. עכשיו תקשיבו, החדר שלה מושלם ברמות מטורפות ואני רוצה... שלום חמוד, כמעט דרכתי עליך. אני רוצה להראות לכם שהכל פה פיות. יש פה אווירה קסומה. וגם לי יש פיות. נכון, גם לך יש אווירה של פיות. ואני מרגישה בתוך אגדה, עם שתי נסיכות. טוב, את רוצה שנעשה לך לוח השראה? היי לכולם, זאת אני מסוף הסרטון. ממש עוד רגע אתם תחזרו לבת מצווה המושלמת של אב, שבאמת אתם הולכים לקבל ממנה ים השראה, וגם קרו מספיק פדיחות שהפכו את הבלוג הזה למביך במיוחד בשבילי, אבל העיקר שאתם תהנו. הפרדתי לכם בשביל שתי סיבות. קודם כל להגיד תודה רבה שהגענו ל-80,000 רשומים, שאנחנו עוד נחגוג את זה כמו שצריך, פשוט שלא תחשבו שלא ראיתי. ראיתי וסופר התרגשתי, אבל החיים שלי כל כך מפוצצים כרגע. תודה לאל, כן, אני לא רוצה משהו אחר, שלא הספקתי לחגוג את זה, אבל אנחנו נחגוג את זה ביחד עם אוגמי, שכבר עשיתי את הסרטון, אז אני מקווה שאתם מתרגשים, כי אני זוכרת שממש אהבתם את הסרטון הקודם. ורציתי לבקש מכם לכתוב בתגובות אם יש לכם רעיון לאיזושהי עוגה מיוחדת שנעשה לכבוד האירוע הזה. אם כן, אז תכתבו לי בתגובות ואולי אנחנו נבחר את הרעיון שלכם. אני אשלח לינק לאגם שתסתכל גם בתגובות ותגיד בדאטה. כי למקרה שאתם לא יודעים, כל פעם שאני מגיעה ל-10,000 רשומים חדשים, אני עושה עוגה וחוגגת את זה בסרטון, וזה ממש מסורת כזאת שלנו, שזה ממש נחמד. אז זו הבקשה הראשונה. הבקשה השנייה היא שלא נפסיק כאן, כי עדיין, יותר מ-50% מהאנשים שצופים סרטון של עכשיו, שהשקעתי בו את החיים שלי, לא נרשמים לערוץ, למרות שזה בחינם וזה לוקח בדיוק שנייה. אז אם בא לכם להמשיך לקבל תוכן באמת באמת איכותי שאני משקיעה בו את כל החיים שלי, תעשו את זה, זה לוקח בדיוק שנייה, ואני סופר אעריך אתכם, ואני גם מאמינה שכשעושים טוב, מקבלים הרבה טוב בחזרה בחיים שלנו. תתמכו רגע ביוצרת שאתם אוהבים ואתם גם ככה צופים בה. תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון, שימו לייק לסרטון, ואם עשיתם הכל, תגיבו לי בתגובות. מה תגיבו לי בתגובות? אני יודעת מה תגיבו לי בתגובות. תגיבו לי בתגובות סימבה. עוד מעט אתם תראו שאחת הבנות מושלמות, קנתה מגבת עם סימבה, רק כי אני ממש אוהבת אותו, ואני ממש התרגשתי והייתי באלם, אז תגיבו לי סימבה, ורק שתדעו שיש לי עוד סימבה, כזה, שההורים שלי הביאו לי מלונדון, שזה כאילו הסימבה האמיתי, האותנטי, זהו, רק רציתי לשתף שיש לי שניים, כי אף אחד לא זכר את זה, בבת מצווה של אב. תודה רבה רבה מראש ממי שיעשה את זה, אני סופר מעריכה אתכם, מקווה שאתם נהנים מהסרטון, ושתמשיכו ליהנות, אוהבת אתכם. היא פגשה את נינט, יארי. כן, נו,
עובד. לפני מלא זמן. אני כמעט התעלפתי, הייתי בטוחה שאני מדמיינת, וברגע שראיתי שאני אצל לינט בסטורי, גם דאגתי להזכיר לה את זה בסרטון, ראיתן? כן. אבל היא לא זכרה. לא נורא. טמפר, אתה מאוד מאוד חמוד, ואתה מאוד פוטוגני עם המיטה. אתה חייב לרדת מהמיטה, כי אנחנו רוצות לעשות תמונות לאינסטגרם, ורק שתדעו שהוא הרגע נכנס ופתח את הדלת לבד בטבעיות מוגזמת. לא ראיתי דבר כזה. כזה חמוד. הוא גור, הוא בן חצי שנה, יש לו מלא אנרגיות, הוא צריך להוציא אותן. זה החדר של אחותה הקטנה של אב, ותראו את הדבר הזה. אימאלה, יש לכם בסרטון הזה מלא השראה לעיצוב חדר. גם זה כל הפיות. גם אצלה יש מלא פיות, זה משהו משפחתי. תקשיב, טמפר, רגע, אני צריכה את הרגל הזאת, אפשר אותה? בבקשה, תודה רבה. אוקיי, כמו שהוא טמפר, יש פה המון המון פיות, כי זה קטע משפחתי, סביר להניח, נכון? ויש פה עוד פינה מושלמת עם פרפר, עם לדים. טמפר. קוראים לי יארי פרפרי. יארי פרפרי! אימאלה. טוב, אבל אני רוצה לצלם את זה גם כשזה מחוץ לקופסה. עם הנרות והכל. זה הבטת שיארי קיבלה ליום הולדת, ועכשיו חזרתי על דברים, למרות שכתוב לך בחוקי הבית שאסור לחזור על דברים שאת אומרת. סליחה, טוב, תראו. וואי, זה גם של נסיכות ופיות. זה מושלם. מי צב את זה? אימא שלך. איפה אימא שלהן? אני רוצה להגיד לה שהיא נורא נורא מוכשרת. טמפר מנסה לפלוש שוב. פונץ'. חמוד. הוא חמוד, הוא לא נושך, הוא לא קופץ ורץ בכל הבית. רק שתדעו לכם שקודם טמפר פרץ לחדר ועלה לפה במהירות האור, והבנתי שיש לו חוזק, הוא ממש חזק. הוא בן חצי שנה, תחשבו מה יהיה. הוא יהיה כזה בן 4. וואי, הוא יהיה ענק. הוא יהיה עצום. הוא יהיה ממש גדול. אבל עכשיו הוא יותר גדול מלך. כאילו, אם הוא נאמן, זה שאתה רגליים יותר גבוה. יואו, בגובה שלי, שתדעו. מה שרציתי לספר לכם זה שאבא מושלמת, שאני עדיין לא נרגעת מהשם שלך, שתדעי, אני ממש אשקול את זה לבת העתידית שלי. אבא מושלמת לומדת בבית ספר סופר מגניב, שזה בית ספר דמוקרטי. אני יכולה לספר, נכון? מה שאומר שהיא ממש בוחרת את המקצועות של עצמה, ויש לה אפילו כדורגל בבית ספר. סתם כי שאלתי אותה מה היא לא בחרה, והיא לא בחרה את זה. אבל מה את כן לומדת? מחול. בבית ספר. וזה אותו בית ספר מכיתה א' עד י"ב, שזה ממש ממש ממש. אבל התחלתי ללמוד רק השנה, רק. היא התחילה ללמוד רק השנה, כי יש לה שם רשימת המתנה עצומה. לפעמים חלומות מתגשמים. מה עוד את לומדת? את כל המקצועות הרגילים, עברית, חשבונות, אנגלית, מתמטיקה. יש לנו חוק ופשע. וואי, זה ממש מגניב, זה כמו עריכת דין, כמו משפטים. לא, זה פשוט לומדים על פשעים וכזה, וזה ממש מגניב. אזרחות. לא היה לי דברים כאלה בבית ספר בכלל. אתה מלחיץ אותי. ממש מפחד. אי אפשר ככה. יאללה, תקריאי לי. ואני רוצה שאתם תכתבו לי בתגובות אם יש לכם מקצוע כלשהו שאתם לומדים בבית ספר והוא מעניין. הוא לא כאילו משהו שכולם לומדים. לא לשון, תנ"ך, היסטוריה, מתמטיקה. משהו מיוחד. תגיבו לנו עכשיו. מה שהיה לי השנה, שנה הבאה זה מערכת אחרת, כי אני עולה לתיכון צעיר שם. שעה ראשונה היה לי ועדות של יסודי, נרגענו את האירועים של היסודי וכל זה. אחרי זה היה לי קולנוע, ואז היה לי ועדות של בית ספר. שניתי באקלים. וואו. אני באירועים. חשבון, ואז עברית, וזה ביום ראשון, כי זה יום קצר. יום שני יש לי שעתיים ראשונות מחול. שעה שלישית מסע בין ציפורים, זה גיאוגרפיה עם ספרות. לא, לא, מה זה מסע בין ציפורים? אני רוצה להבין, אני בהלם, אני בשוק. ערבית ואז חופשי. גם ערבית את לומדת? כן. זה מאוד מאוד חשוב, מאוד. זה מאוד כיף, אני מתה על המורה שלי גם. כן? איכן הוקנפה באחד השיעורים בתור שיעור. היה לי אנגלית בתחילת שנה, בגלל זה לא קחתי שם כלום, ואז עברתי לאנגלית גבוהה יותר. פרלמנט, שזה כזה של בית ספר, שמחליטים את ההחלטות של בית ספר. בית ספר דמוקרטי. רגע. לא, אני רק שאני אבין את הקונספט, אוקיי? נגיד אני מחליטה, אני בפרלמנט. אוקיי? התקבלתי לפרלמנט. רגע, כולם בפרלמנט או שצריך להתקבל? פרלמנט, כולם יכולים להצביע, אבל יש ועדת פרלמנט שאחראית להעביר את הפרלמנט. אוקיי, נגיד שאני בוועדה של הפרלמנט, ואני מחליטה שבבית ספר שלי כולם כותבים to-do list כל בוקר. אוקיי? אני רוצה להעביר חוק כזה בעולם, סבבה? to-do list כחלק מהחיים, אוקיי? מה קורה? אני פשוט יכולה להוציא את זה כחוק? לא, עושים הצבעה. אוקיי, 51% מצביעים בעדי. אז יש to-do list כל יום, אז יש חוק חדש בבית ספר? נראה לי, כאילו, אני לא חושבת להכריח את כל לעשות to-do list בבוקר, אבל כעיקרון כן. טמפר! שלום. ביי, טמפר. זה נורא מזכיר לי את ההתנהלות שהייתה לי עם ואשה כשהייתי מביאה אוכל לקומה שלי, הייתי פשוט בורחת, סוגרת את הדלת. אז אתם בעצם יכולים להעביר את החוקים של עצמכם? כן. ומי שיכול להצביע זה תלמידים, מורים והורים. איזה חוקים עשיתם? אני צרפתי איזה חוקים של השנה, זה גם כל מיני דברים שהם לא כל כך קשורים, אבל אני יודעת שלפני כמה שנים עברו שאפשר טלפון בבית ספר. אז עכשיו מותר לכם טלפון בבית ספר? כן. אני אשקול את זה לעתיד שלי, שאני אזכור שקיים דבר כזה. מגניב מאוד. את אוהבת את הבית ספר? מאוד.
המעריצה השנייה, אני אחי, ואז קשת, וקשת ממש. אוקיי, אז אנחנו עובדות על קשת, נכון? אבל את בחבורה שלנו, את חברה שלי, אבל את לא בחבורה. רגע, שנייה, תגידו שלום ל... נעמי. ולאחי, והחלטנו שאנחנו עושות... מתיחה לחברות שלי, בגילה שיודיה לא בא. אוקיי, סבבה, אז אני מתחבאת כאן בחדר. תהיה ברור שאני לא לבד, כן? אני עם טמפר כל הזמן, 24/7, טמפר לידי. טמפר הבסטי, גם כשלא רואים אותו. בחיבוק. נעמי הייתה בהלם, לא ידעתי שבכלל מגיעה, פתאום היא נכנסה. אני הייתי בשוק. אני אמרתי ככה איזה חצי דקה עמודונת. טוב, עכשיו זאת רק אני בחדר של אב. ממש יכולה לעשות כאן מה שאני רוצה. אבל אין לי שום רעיון טוב, אז אנחנו פשוט נשב ונשתעמם קצת. עד שקשת תגיע ונספר לה שאני בעצם כן כאן. יאה, איך האור פה יפה. טמפר לא כאן, שזה מאוד מפתיע. והכינו לי קפה, ורק שתדעו שהמשפחה המושלמת של אב דאגה שיהיה חלב שיבולת שועל, וזה הכי לא מובן מאליו, ואני ממש התרגשתי. איזה כיף זה מפגשי מוטיבציה. יש את הקהל הכי טוב, הכי טוב שהגעתם. תודה שאתם קיימים. בינתיים אני אראה לכם את הערכה שהבאתי לאב. יש כאן את כל דפי המוטיבציה. כבר התחלנו לבנות איתה לוח השראה, אבל לא סיימנו, כי רצינו לעשות את המתיחה לקשת, אז זה ייקח קצת זמן. זה בסדר, כי אני נשארת עד ממש מאוחר, אז אנחנו נמשיך את זה אחר כך. הבאתי לה פה מרקרים. היא סיפרה לי שהיא הכי אוהבת צבעי פסטל, ולא ידעתי את זה, אבל קלעתי בול. והבאתי לה פה כל מיני מדבקות, תראו. הבאתי לה מדבקה של אולסטאר, כמובן בצבע תכלת, כי גם אולסטאר וגם תכלת זה הכי אני. את זה, שזה האמוג'י שאני בערך הכי משתמשת בו בסטורי באינסטגרם. סתם מדבקות של לב, והיה פה גם מדבקה של סטיץ', שהיא פשוט הלכה לאיבוד. הנה, סטיץ' כזה ישנוני, חמוד. רגע, יש רעש. היי. אוקיי. תפתחי את זה אבל. זה חשוב. איזה חמוד אתה. וואי, שלום טמפר, הרבה זמן לא היית בבלוק, שלום. אוקיי, אולי הפעם זאת קשת. אוי, אני חשבתי ממש שאני לבד. היית איתי כל הזמן הזה? אתה נורא שקט. וואי, כמה בעלי חיים יש בבלוג הזה. תספרו ותכתבו לי בתגובות כמה. זו חידה. אתה מצפה לקשת? אוקיי. אוקיי, אז יש פה תמונה שלנו מגיל 15. אוי, אתן מתוקות. יחד בבלט בפורים. ואז בפנים יש ברכה. וואי, אתן כאלה קטנות. לפני שיער נולדה נועה, אני מכירה אותי. מגיל 3. קשת, בא! מזל שיש אחיות קטנות. שלום. לא האמנת עד הסוף, נכון? קודם כל תביאי לי חיבוק. חמודה. רגע, האמנת או לא האמנת? מה? שאני לא מגיעה. תודה. זאת לא קשת! זאת קשת! והרסתי את כל ההפתעה כי יצאתי. איפה תמר? תמר, סליחה, היא לא הבינה מה אני רוצה ממנה. קשת, תעשי שלום. לא האמנת? בטוח לא? וואי, ותמר לא הבינה מה אני רוצה. אני אסביר את הפדיחה כדי שיהיה ברור לכל הצופים בבית מה בדיוק התרחש כאן. כל הבנות צעקו, תקשיבו, היא בדרך, תתחיל לצלם יוליה, סדרו את הדלת. אני באיקון עם המצלמה, ראיתם? ואז פשוט ילדה נכנסת, אז הייתי בטוחה, אוקיי, זאת קשת. וראיתם את התגובה שלה, זאת הייתה תגובה די מוזרה, אבל מי אני שאשפוט? ואני שואלת אותה, לא האמנת, נכון? והיא כאילו לא מבינה מה לענות, והיא אמרת לי, לא, מה, לא, לא, אוקיי. יצאתי מרוצה מעצמי שהמתיחה סוג של עבדה. פתאום מי נכנסת? קשת, ולא צילמתי בכלל את התגובה שלה. ואז עוד הילדה הזאת שנכנסה שקוראים לה תמר עושה לי, אמרו לי לשים פה את המתנה, ואני כזה לא, אמרו לך לשים פה את המתנה כדי שתראי אותי, כי זה היה התכנון שלנו בשביל קשת. אתם מבינים את כל הבלגן שהיה פה? פדיחה רצינית, אבל לא נורא. תראו איך יפה פה, אני לא יכולה. תראו את התפאורה. אמא, לאיזה קישוטים יפים. את אומרת שבערב יהיה עוד יותר קסום? אני בטוחה. אני לא מאמינה שהמתיחה פשוט כל כך נהרסה. לא נורא. גם אני לא ידעתי שאתי פה. כן? כן, גם אנחנו. טוב, זה לא לגמרי אשמתי. יש פה אבטיח, ויש פה ליצ'י, ויש פה ענבים, ויש פה מלא ירקות. נכון, כל הכבוד. חשוב מאוד. אלטוש זה מאוד חשוב. זה מאוד חכם. לא ממומן. היא אומרת לי סליחה שזה מטושטש. זה הכי מרגש בעולם, יש לה תמונה שלי במסך. מה את רצינית? על מה את מבקשת סליחה? היא אמרה שהיא מצאה את זה בגוגל, עכשיו צריך למצוא מי יהיה התמונה שלי לגוגל. לפינטרסט. או לפינטרסט, זאת לא אני. טוב, אנחנו מנסות לעשות מתיחה בפעם השנייה, אולי הפעם נצליח. על איך קוראים לילדה? פליה. מה את אומרת? אמרו לי את פופוף. אוקיי, אז אני הפוף שלך להיום, בסדר? שנייה לפני שהיא באה, אני אמור לפה ואני אגיד שהיא באה, אוקיי? אוקיי, תגידו לה גם לשים פה משהו, כאילו תגידו שכבר אין מקום בחדר של אב, ואני רוצה הפעם לא לעשות פדיחות, אז רק שזאת באמת טליה. שאני לא אבהיל פה ילדות. אוקיי, כל הכבוד דידי. שלום טליה. קשת,
את הבדל ואמרה לי שאת מתה. האמנת לקשת? כן, אמרתי כזה, אוף, יולי, אני פה. טוב, תודה לאל, לפחות מתיחה אחת עבדה, תביא חיבוק. תודה, חמודה. טוב, אז אנחנו מתחילות עם ההפעלה הקבוצתית, כולן התיישבו פה מסביבי, וטינטין, חמודה, שלום, היא מדברת. כמובן שגם טמפר כאן. טוב, התחלנו בפעילות מוטיבציה. תראות חמודות כולן. שלום. מושלמות. את מהממת. ילדת בת מצווה. נמצלת תמונה? מסתכלות עלינו. נמצלת תמונה? לא. אז סתם את רוצה כן. טוב, אז מה שעשינו זה שיחקנו באמת ושקר, ועכשיו הגיע התור של אב, ואנחנו אמורות לנחש, אז יאללה תגידי את שני המשפטים. החלום זה ללמוד במקום מקצועי לבלט. אוקיי, אחלה חלום. בחול. בחול! גיל 3, שברתי את היד ונפלתי מהטרמפולינה, והשני זה שנולדתי בעמוקה, זה מין מקום בצפון כזה. מי אומרת שהשני נכון? 1, 2, 3. אני יודעת. אוקיי. אז יש לנו רוב לשני סוג של, נכון? השני יכול להגיד! השני? כל הכבוד! One hour later. טוב, אז אנחנו אחרי המפגש מוטיבציה הקבוצתי. סיימתי לחפור, דיברתי פה איזה שעה וחצי על חלומות ועל מטרות ואיך מציבים אותה נכון. ונשארו פה רק החמודים האלה. אתה חמוד? רוצה לישון? כן. וסידרנו פה כבר הכל. ואב, איזו ילדה מושלמת. כל הזמן עזרה לי, כל הזמן שאלה מה צריך, וניסתה כזה. שכולן יהיו מרוצות, זה לא מובן מאליו. ואיזה כיף שאני פה לחגוג איתה. וזהו, בואו נצא החוצה ונתחיל להרים. את האווירה לא שצריך. עוד מעט תראו בעצמכם שממש ממש לא צריך. יאללה. באתי לצלם אתכן! היי אב! זרו אני עם המצלמה! יאללה אב, כנסי! אנחנו רוצים מהרולת! לא ספרות אותי, יש בריכה, למה שיספרו אותי? לא, תשני! כיף לך? כן, לא. כמה כיף לך מאחד עד עשר? כמו שהבנתם, הווייב של הבית זה המון המון אורות, וזה פשוט מושלם. אם אתם צריכים קצת רעיונות לאיך לעצב לכם את הבת מצווה, אז יש פה המון המון רעיונות טובים. נגיד, זה אחד הדברים היפים שראיתי בחיי. גם כשאב הייתה קטנה, וגם עם אחותה הקטנה. וזה בכניסה של הבית, וזה כל כך יפה, כל כך מוסיף. קודם כל יש פה מלא מלא צמחים, כמו שראיתם, ואת הלפיד הזה שאני מרגישה בהישרדות. אז אני צריכה להחליט אם כדאי לי לקחת את הלבן או את התכלת. אז תגיבו לי בתגובות מה דעתכם. היא אומרת שאת התכלת. עכשיו אני חושבת שהלבן טיפה יותר מתאים לי לחדר, למרות שהתכלת זה... התכלת זה הצבע האהוב עליך. נכון. אני יותר טיפה לחדר. נכון. אני אתקן לכם בסוף כמובן מה לקחתי, אבל תגיבו לי עכשיו בתגובות מה לדעתכם הייתי צריכה לעשות. המתיח וסטוריז, יאללה. צילמתי לסטורי קצת. תודה רבה, גילי, תודה. בואו נבדוק כמה פירות אני אוכלת מעכשיו עד סוף היום. סבבה? עשרי מספר אחד, אבטיח. רגע, ילדת בת מצווה, כיף לך? מאוד. איך היה לכם בפעילות מוטיבציה? היה מדהים. היה מטורף. למדתם דברים חדשים? הרבה. תראה מול הערוץ. הכי שווה. הכי שווה. חשוב. פרי מספר 2, ענבים. אני מגובלת, לקחתי גום, כתום וצור. כל הכבוד שאת אוכלת ירקות. M&M's וענבים. מה את אומרת? יוליה, יוליה. שוקולד. קניתי את זה היום בגלל שיוליה אוהבת את מלך האריות. ואוהבת את סימבה ויש לה אחד על המיטה. שלוש, ארבע, אביר! בוא תראה! בוא תראה! בוא תראה! עכשיו טליה! היה לכן כיף בפעילות? כן! למדתן? הרבה. דברים חדשים אבל? תשב לערוץ של יוליה, כן, ממש, ולעשות לייב. את מושלמת. ערוץ יוליה מושלם. אם אתם לא נרשמים, אני לא יודעת, אתם מפספסים על הדברים. אני הכי חמודה בעולם. בת מצווה לאב. תגיבו בתגובות, מזל טוב לאל. ותאכלו איחולים מקוריים, האיחולים הכי מקוריים יקבלו לבבות. אב הכי שווה. אב הכי מושלמת. עכשיו אנחנו אוכלות ירקות. אני תמיד אומרת לכם, לאכול ירקות בכל ארוחה, חברים, זה מה זה חשוב. אני חושבת שחצי מהירקות שהיו פה בבטן שלי. I'm living the dream! וואי, אשכרה, אתן באמת חיות את החלום. אני כבר באה, תהנו מהבריכה בינתיים. אב, הלכתי לחפש אותך, מה זה? את ילדת יום הולדת, איפה את? את כולן יותר מדי רעש, אז הלכתי לבדוק מה של הבנות שלא צורכות בבריכה. אתם מבינים מה זה הדבר הרגיש הזה? שבזמן שכולנו פה בבריכה היא הולכת לבדוק מה קורה עם אלה שלו, למרות שזאת הבת מצווה שלה. עכשיו לאחל המזל טוב. תראו זה ענק זה.
הזה. מאוד מעניין את הצופים של יוליה, אתה מאוד מאוד מעניין. אוקיי, אבל בואי נסביר לה על העבר. אוקיי, היה לנו כזה ערב מחול בבית ספר כזה, ריקודים וזה. עכשיו היה לנו ריקוד שהוא עם השיר יפה כלבנה. אז עשינו לזה גרסה מצחיקה. 3, 4, אבל תשאירו את השיר. ו... רמה גבוהה מאוד. עכשיו זה השיא. וואו. מטורף, מטורף. איפה כמה את נותנת לריקוד מ-1 עד 10? 100 מתוך 10. איפה פרגנה לכן? רגע, פרגנה לאלה! טוב, אז מה שאנחנו עושות עכשיו עם אווה מושלמת... זה פתיחת מתנות. נכון, אז אנחנו נלך להביא את כל השלל שהיא קיבלה. קיבלתי מלא מתנות? איזה כיף זה מתנות! פשוט מושלם והציור מהמם. והאלכוג'ל זה מסכות פנים, זה הרכב הזאת עם... זה מללין? כן. אתן יודעות שעבדתי בללין פעם? מה? כן. איפה, באיזה סניף? באזריאלי. יש לך משהו שאת כל הזמן חייבת שעבודה שלך תהיה בתל אביב. כאילו יש לך משרד בתל אביב. צודקת, צודקת. כי אני עושה לעצמי חיים קשים. גם זה מהמם. גיפט פור יו, מה שנקרא. ויש שם חולצה עם תמונה של אריאנה. את כנראה לא תהיה נורתה. אוי, זה מתוק. היה לי כזה. יומן. יומן? כן, זה מתוק. יומן זה חשוב. מרבל כזה עם כתובת הרב. וואי, עוד מעט תהיה פה מה זה קסום. שלום. טוב, את רוצה שנאכל ליצ'י? יאללה. ליצ'י זה נראה לי הפרי היחיד שנמצא כאן, שעדיין לא אכלתי אותו. חוץ מאלה ששלמים, כי אין לי כוח. ליצ'י זה מושלם. אני מתה ליצ'י, לא יודעת... בחיים לא אכלתי. תכתבו לנו בתגובות אם אכלתם מתישהו ליצ'י בחיים שלכם. זה טוב לאתגר 24 שעות אוכל שקוף. יוליה, גם היא לא אכלה בחיים ליצ'י. ילדה משוגעת. טעמתי הרגע, וזה לא טעים. זה טעים. ליצ'י זה אהבה. סבבה? זה מואה. הדעות פה חלוקות. תכתבו בתגובות אם אכלתם מתישהו ליצ'י, ואם כן, אם אהבתם או לא. אם אתם רוצים שיוליה תעשה אתגר 24 שעות אוכל שקוף עם ליצ'י, עם ליצ'י, צריך שהסרטון יגיע ל 7,000 לייקים. אז עכשיו לשים לייק מיד. אם אתם רוצים שזה יקרה, אם לא תעשו לייק אז זה פשוט לא יקרה. ילדה חכמה. מה אתם מעדיפים, פיצה או פסטה? פיצה, פסטה, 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 תראו מה קורה בדיוק פה מאחורה, שירה מנסה לפלס את דרכה לשולחן. עוד קצת ומתחיל האוכל. או פסטה, מה שאתם מעדיפים. מי שלא שברה, אנחנו עשינו סקר, מה יותר טוב, פיצה או פסטה. היא ניצחה, אבל היא לא נמנעתי. את אמרת המבורגר? אני אומרת פסטה נראה לי. פסטה. צילמתי אבל כולי נרטפתי, רגע. לא נורא. אני הולכת להתייבש קצת. מה זה כיף איתך? הכי כיף מה? אני רוצה להגיד שממש כיף גם איתך, ושאת ילדה פשוט מדהימה, ושכל החברות שלך כל כך נהנות וכל כך שמחות בשבילך, וזה מעיד עלייך המון. תודה. תביא חיבוק. אימא לי, אפילו בחושך הוא עוד יותר יפה, את יודעת? עם האורות. ככה בטח. אווירה של פיה, כי את פיה. טוב, היינו קצת בחדר עם אב המושלמת, אבל אמרו לנו שיש אוכל, אז באנו. אימא! בתיאבון, חמודות, מה יש לאכול? בואו נראה מה יש. יש לזניה, ויש סלטים שווים, פסטה ברוטב עגבניות. ויש גם ברוטב עגבניות. איזה כיף לכן. וואי, כולן רעבות אחרי הבריכה, הבריכה זה מרעיב. אומה, נכון? זאת אומה. ראית איך זכרתי את השם? זאת אומה, יפה, אומה טורמן. טוב, עכשיו כשכולן שבעות, או לפחות כולן עם אוכל בצלחת ובידיים, ונהייתה פה אווירה סופר קסומה, תראו איך הכל יפה עם האורות. זהו, הן ארגנו הפתעה ממש ממש מרגשת, כל החברות המדהימות של אב, ואין לה מושג, ניסיתי שלא תגלי, הושבתי אותך לידי, לא כל כך הצליח, אבל לא נורא, יאללה, הפתעה. ואני אנשנש לזניה וסלט, טעים מאוד שתדעו ממש. זה הגיע מהחדר עריכה לפני רבע שעה. וואי וואי וואי. ויש לזה עוד שבצורים לעשות, אבל זה בדרך. רובם כאן יודעות במה מדובר, כי עשינו לך הפתעה קטנה. ויארי רוצה להעניק לך איזה קופסה שמותר לך לפתוח אותה רק אחרי הסרט. רק אחרי הסרט. איזה מרגש. הייתה חוויה כזאת מדהימה, כי הייתה לי כזאת זכות להציץ לכל העולם של החברות שלך. זה נהיה. וזה היה מרגש בצורה בלתי רגילה. ואני רוצה להגיד לכם תודה על הזכות שנתתם להכיר ככה את העולם של אב מהמבט הזה, זה היה מרגש בטירוף. ואני רואה את זה איתכם עכשיו בפעם הראשונה, כי זה הרגע הגיע.
יש, ידעתי שזה זה. אתם אמרו לי זה, אבל אני אשים להכיר. לא, אני אבד. איזה חמודות. הלו. יש חברה אחת שהייתה עסוקה בלקבל אחות חדשה וחברות שהיו באלת. ברטרי. אב מתרגשת. בבית העגול, שהייתי החונכת שלה. כמובן שקראת אותה בבית העגול, ומשהו בהתלהבות שלה, בשמחת, היא פשוט סחפה אותי. לא היה לי רגע לעצור ורגע להבין מה קורה אליי, פשוט הכניס אותי לבית העגול וקיבלה אותי בצורה מרגשת. אני ואב הכרנו בגן. ראיתי אותה, לא חשבתי שאני אהיה חברות. ואז מה התחברנו? אב הגיע אליי קטנטונת עם רעמת שיער, מתנפנפת ברוח, והיותה בת ארבע עם חלום גדול לרקוד. התאהבתי בה כבר אז, כי אמרתי, וואי, איזה ילדה פמיניסטית, כבר בגיל 4 חודשים היא באה להפגין. אמא ואבא! תראו, יש אפילו כרטיסיות של סליחה על השאלה אב. היא ממש מדויקת ורואה הכל וזוכרת הכל. אצלנו נורא אוהבות ריקוד, לא אותו סוג, אבל אצלנו אוהבות ריקוד. אנחנו אוהבות סטייל. את נשמת או במבי? דולפין. קופצת דבורה. קופצת דבורה, אני לא יודע למה. שלום, מאי! יוליה! שלום! שלום! איזה מתוקת! אני פה בבת מצווה של אב, של אחותה של יארי, והיא ממש ממש רצתה להתקשר אלייך. אז ברחנו מכל ההמולה כדי שתוכלי להשתתף בבלוג גם. חמודה. אמרתי איך שתשמח. את יותר נחמדה ממה שכאילו את נראית. לא, אבל היא גם נראית הכי נחמדה בעולם, זה כל הקטע. כן, לא, אבל חשבתי שנגיד תהיי פחות נחמדה. כן? אז לא החזבתי. לא, ממש לא. יופי. תגידי, איך היה? סליחה על השאלה, אני חייבת לציין שזה ממש מקורי. היה ממש ממש כיף. ציפית שזה יהיה? לא, הם אמרו, אנחנו מכינים לך הפתעה. אבל תקשיבי, הם היו צריכים להפיק יום צילום ממש רציני ולערוך את זה, איזה הופקה. זה היה יומיים, זה היה יומיים. יומיים של צילום? כן. איך הם הסתירו דבר כזה ממך? בחוגים ובדברים ו... אבל זה יצא מושלם, איזו משפחה מהממת יש לך, מה זה? היה הכי כיף בעולם, אני חושבת. זה עוד לא נגמר, יש את טקס סוגה. נכון. ואני ראיתי את הסוגה, והיא הדבר הכי מושלם בעולם. יש התרגשות? ממש. את כבר יודעת מה תבקשי כשתחבי את הנרות? כי דיברנו היום הרבה על חלומות. לא יודעת. תחשבי. לא החלטתי. עכשיו תחשבי, יש לך כמה דקות, תחשבי. טוב. חיבוק? אין דברים כאלה מושלמים, אין. טוב, אז הנה הקינוחים, ועכשיו גם תגיע העוגה. התעייפת? היום יום הולדת, היום יום הולדת לב. היום יום הולדת, היום יום הולדת. וזר לפורח, היום יום הולדת לתסקי לשנה הבאה. ממש מחרוזת עשינו פה. ועכשיו העוגה. שלא רצינו להרוס אותה עם הנרות, למקרה שלא שמעתם. חייבים ריקודים חדשים. איפה העוגה? מזל טוב. וואי, מטורף, מזל טוב. תראו את הפרטים הקטנים. זה הכי אהב בעולם העוגה הזאת. תראו איך זה נוזל, וכתוב פה אב כמובן. אפילו השוקולד טבעוני, חשבתם על הכל. טינטין רוצה לדבר קצת? מה שלומך? טוב? את רוצה שאני אלטף אותך? כן? איזה דבר מתוק את, שתדעו שהיא בת 18, כמה ניסיון חיים. איזה דבר חמוד זה חתולים, איך אפשר לא לאהוב חתולים, איך אפשר, לא אבין את זה בחיים. בנות, אני חייבת ללכת, אז תעשו ביי. 22:00, יאללה, ביי ביי! ביי ביי! ביי, ילדת יום הולדת יפה. אז היי שוב לכולם, חזרתי סופר מאוחר הביתה, ואם המשפחה המושלמת של אב לא הייתה לוקחת אותי עד הבית, הייתי חוזרת עוד יותר מאוחר, מפחדת לחשוב באיזו שעה, ולא הצלחתי לצלם לכם סגיר גם כי המצלמה שלי כבר הייתה גמורה והייתה חייבת רגע לאכול קצת חשמל ולהיטען, אז לא הספקתי לסכם את האירוע המושלם הזה שהיה, ואני לא יכולה לסיים את הוולוג הזה בלי להגיד שוב כמה אב ילדה מושלמת ומיוחדת, וכמה אני שמחה שהיא הזמינה אותי לבת מצווה שלה, ולאחל לך, אם את צופה בזה כמובן, ואני מקווה שכן, שתמיד תהיי כל כך מאושרת כמו שהיית אתמול.
שתמיד תהיי עם החיוך היפה הזה על הפנים שלך, שתמיד תרגישי נאהבת ותהיי מוקפת באנשים כל כך שמחים וכל כך טובים שרוצים רק בטובתך, כי זה בדיוק מה שמגיע לך, לא מגיע לך שום דבר אחר, ושתמשיכי להשפיע כל כך לטובה על הסביבה שלך ולעשות רק מה שאת אוהבת ולהיות מצוינת בדברים האלה שאת כל כך אוהבת, כמו למשל מחול. אין לי ספק שאם יש לך חלום להגיע לרקוד בחול במקום מקצועי וגדול, את תגיעי לשם, ואם תרצי פתאום משהו אחר בחיים, את תגיעי גם לשם. ויש לך סביבה מושלמת ומשפחה כל כך תומכת ומהממת, אז רק תמשיכי להאמין בעצמך ולהקשיב ללב שלך, והשמיים הם לא הגבול אלא רק ההתחלה. ולכם צופים אהובים שלי, אני אגיד שאני ממש מקווה שקיבלתם כמה שיותר השראה, גם מהאירוע, גם מהבנות המושלמות שפגשנו, ושפשוט נהנתם לצפות בוולוג עם כל האורחים המקסימים על ארבע שהיו כאן, כשטמפר בתפקיד הראשי לדעתי. נצלו את מה שנשאר מהחופש הגדול, אם כמובן יש לכם מזל ויש לכם חופש גדול. עוד שנייה נגמר, אז נצלו כל רגע. אוהבת אתכם מלא. שקוט.